המצב הפוליטי השורר כיום בארץ הוא בגדר קטסטרופה. המפלגות אינן מתפקדות, ראש הממשלה הוא כגולם שקם על יוצרו. וזה כל הבעיה. אני חושב שהמדינה הזאת היא לא חיה את חיי האמיתיים. אני מפחד שאם המדינה הזאת תמשיך להתנהג כפי שהיא מתנהגת כיום, לדעתי תהיה המדינה הזאת אפיזודה אחת חולפת. You saw me standing alone without a dream in my heart without a love of my own Lemon you knew just what I was there for you heard me saying a prayer for not what I really could care for and then there suddenly appeared before me only one my arms will ever hold I heard somebody whisper please adore me and then I looked the moon and turned to gold blue moon now I'm no longer alone without a dream in my heart without a love of mine האופי שלי אינו מתאים זאת אומרת לאופי שלי מי לכן יש איזה מין, איך אומרים לזה, מין דיסטנט, מרחק בינינו. אני חושב שההורים שלי לא נתנו לי מספיק, מה זה מהבחינה הזאת. הם, תראה, צריכים להסתכל על הרקע שלהם, הרקע שלהם בא מעיירה יהודית קטנה מסוגרת, שבדרך כלל הייתה שם חברותה. מאוד מאוד מצומצמת של אנשים שאחד ראה את השני בבוקר, בערב, זאת אומרת בצהריים ובערב, ולא בא במגע עם הרבה אנשים. אני היום, כשאני מסתכל אחורה, אני רואה שהחינוך שלהם היה חינוך אפסי. בסך הכל ניסו להעביר את החינוך הגלותי הזה, העלוב הזה, שאינו מתאים לשנות ה-80. לדעתי, לא אישור עליי שום משקע. כן, אני מאשים אותם לפעמים הרבה מאוד. הם לא יכלו לתת לי, למשל, אם אני, זאת אומרת, אם אני אפגוש הרבה סוגים של אנשים, זאת אומרת שאני אדע, זאת אומרת, להתאקלם ביניהם. לי, למשל, הביטחון עצמי הוא די נמוך, הייתי אומר. קשה לי להחליט לפעמים. לדעתי ממין צריכים לדעת, צריכים לראות את היפה שבו, את ה... איך קוראים לזה? את האטרקטיביות שבו יש בו, יש במין הרבה דברים יפים, אי אפשר לפרט ברגע אחת את הכל. בחורה צריכה את המגע, המיני לא פחות מגבר. ואם אין כזה דבר כמה חודשים, לדעתי זה מביא לאיזה קצר בחיי הנישואים, ולדעתי זה דבר חשוב, אי אפשר להתעלם מזה. יש בוודאי, יש איזה מין רתיעה לתגובה. אם אני סתם אעצור ואני אתחיל לשאול אותה שוב כל מיני שאלות, לדעתי שהן יהיו טיפשיות, לדעתי היא תדע עם איזה כסילי היא פה מדברת. אם היא תהיה בחורה רצינית לדעתי, היא לא תענה לי, אם היא תהיה בחורה טיפשית, היא תתפס למילים שלי. לדעתי הבחורה שאני חושב אותה שצריכה להיות אשתי, אני חושב שלדעתי היא צריכה שיהיה לי איזה שפה משותפת, אני לא יוכל לקחת סתם בחורה שלא יהיה לי איתה שום שפה משותפת, חוץ מאשר מטבח, כלים וילדים. לדעתי זה כמו חפץ. ובכן, הכלבה מיוחמת פעמיים בשנה. כל חצי שנה מגיע לאיחום, וביום התשיעי לעשירי מתגבר האיחום הזה, והיא מוכנה להזדרג עם כל אחד. במחירים? בקנדה הרבה יותר זולים.
מה אתה רוצה לדעת? למשל? בשר? $4 קילו. $4 עולה קילו גבינה. לדעת, $100 אפשר לחיות מאוד יפה בשבוע ימים. מצוין. ואיך בחורים צעירים למשל מהמיינים? אפשר להסתדר, כן. עובדים, מרוויחים, מזכירים דירה וחיים. לרמי למשל היית ממליצה להיות שם? כן, לא רע. לא רע. חיי חברה אין, כל אחד חי בשביל עצמו. איפה לבלות אין הרבה? קשה להסתדר, הכל יקר, הדירות יקרות, החיים יקרים, וקשה להסתדר. שם שעובדים מזכירים דירה $300 וחיים. פה יותר. חיי חברה, פה יותר. אישה גוצה, נערה כבת 30, מבנה גוף עגלגל, שדיים תופחות, הייתה לבושה כמרוקאית. מה אני יכול לספר? קודם כל אני צריך, איך אומרים, זאת אומרת לעשות עליה רושם, שהיא תתחיל לקבל את יתר הדברים שלי. זאת אומרת, קודם כל דבר ראשון זה אני צריך להגיד מי אני. אנחנו מתחילים לדבר, היא מקבלת את הרושם עליי. ואם היא רואה שאנחנו, יש התאמה, אז הדברים ממשיכים. אני חושב שהבחורה שאני חושב, היא צריכה להיות מאוד, לא כל כך מקורבת אליי, אבל די מקורבת אליי.
הרבה יותר טוב בקנדה. שובת עין, יפת מראה, בעלת גוף חטוב, שכל מתפורר. אהבה, אהבה לדעתי זה דבר, זה דבר חולף. אני חושב שאם יהיה דברים משותפים בינינו, כמו שיחה, זאת אומרת שיהיה איזה רעיונות משותפים, זאת אומרת דעות די מקובלות עליי ועליה, לדעתי זאת האהבה הכי טובה, לדעתי זאת האהבה שנמשכת הכי הרבה זמן. ישנם בחורות שזה נחשב אצלהם למין מדיום מסוים, שגבר חייב תקף להוכיח את גבריותו בזה. אבל לדעתי זה סוג מסוים של בחורות מאוד מאוד פשוטות. אני חושב שזה דבר חשוב בחיים, אבל לא הכי חשוב, הייתי אומר. שמנמנה או שמנה, רמי? שמנה, לא שמנמנה. אני לפעמים אדם שאוהב די להתבודד בתוך עצמי. ייתכן שיש איזה קשיי תקשורת ביני לבין בחורות. טוב, אולי אני פחות רודף, אולי אני יותר... בוודאי, ישנם אנשים שיש להם קרות מימינית יותר גדולה, וישנם שהם חמי מזק יותר. ייתכן שאני קצת מסוגר בתוך עצמי, אני יכול לשלוט על התופעות האלה. איך קוראים לזה תופעות ההתפרצות האלה? אני חושב שיש בי פוטנציאל מסוים, לא הייתי אומר הכי גבוה, אבל יש. טוב, אני חושב שכמו שאדם חי, ככה זכותו של בעל חיים לחיות. לדעתי, בעל חיים קשור קשר אמיץ לחייו של בן אדם. הכלב נמצא שהוא קשור לבני אדם כ-12,000 שנה, לדעתי אפשר להתנתק מזה. אני מרגיש קרבה לבעלי חיים, אני לא יכול לחיות בלי בעלי חיים, לכן אני מגדל בעלי חיים. Thank you.